שלום, אני יניר, והפרויקט שלי הוא על זיהוי כיוון של דוברים בחדר. החזון שלנו: פיתוח אלגוריתם לזיהוי כיוון של דוברים בחדר שמתמודד עם בעיות או תנאים כמו רעש והדהוד משמעותי. הבעיה העיקרית בנושא בעצם זה ביצועי אלגוריתם בתנאים אמיתיים כמו רעש והדהוד משמעותי. יש לא מעט שיטות לזיהוי כיוון, אך הביצועים של השיטות יורדים משמעותית תחת הדהוד משמעותי שבדרך כלל הוא קיים. האלגוריתם יכול להימכר לחברות מפתחות מוצרים כמו בתים חכמים, רובוטים ועוד. כעת נדבר על שוק הבתים החכמים ועל שוק הרובוטים. בשוק העולמי של בתים חכמים היה ערך של 4.4 מיליארד דולר ב-2013. חוקרי שוק מנבאים שהערך יגדל לכ-21 מיליארד דולר ב-2020. בנוסף, ההכנסות לשוק הבתים החכמים העולמית צפויה לגדול לפי התחזית מ-20.38 מיליארד דולר ב-2014 לכדי 58.38 מיליארד דולר ב-2020. בשוק הרובוטים ההערכה היא ששוק הרובוטים המכילים מערכת שמיעה תגיע ל-21.7 מיליארד דולר עד 2022, כלומר גדילה של 17.8% מ-2015 עד 2022. ישנם לא מעט שיטות לזיהוי כיוון, אך יש בהם חסרונות. חלק מהשיטות דורשות מידע סטטיסטי מקדים, והביצועים של השיטות יורדים משמעותית תחת תנאים של הדהוד ורעש שבדרך כלל הם קיימים. היתרון המרכזי באלגוריתם שלנו הוא היכולת לתת תוצאות מדויקות בתנאים קשים. הפתרון שלנו: אלגוריתם ייחודי רובסטי להדהודים המבוסס על מערך מיקרופונים כדורי ועיבוד אותות במרחב הארמונות הכדוריות. השיטה מזהה את האות הישיר מהמקור. המודל העסקי שלנו הוא מודל של קניין רוחני. נוכל למכור את הקניין הרוחני לחברות שמפתחות מוצרים שצריכים את מערכת זיהוי הכיוון. נוכל להצמיד את האלגוריתם לאישות תפעולית, כאשר הצוות שלנו, וייתכן שגם צוותים או משקיעים נוספים שיצטרפו אלינו, ונהיה כולם בבעלות משותפת. כאשר האישות התפעולית שולטת על הטכנולוגיה, היא תהיה אחראית לייצור מסחרי, לייצר את המוצר, לשווק, להפיץ ולמכור אותו. בשלב הנוכחי אנו מנסים לשפר את ביצועי האלגוריתם. אנו בוחנים את תוצאות האלגוריתם בסימולציות, והן מראות שהאלגוריתם נותן תוצאות טובות עם דיוק גבוה בתנאים של עידוד. בעתיד נבחן את האלגוריתם בניסוי בחדר אמיתי. האסטרטגיה שלנו: בשלב הראשון נציע את האלגוריתם לחברות שמוקמות בפארק ההייטק בבאר שבע. לאחר מכן נוכל לפתח שותפויות עם החברות האלה ולהתרחב לאזורים נוספים. הצוות שלנו: מעבדה לאקוסטיקה של המחלקה להנדסת חשמל ומחשבים בבן גוריון, באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע, כאשר המנחה האקדמי זה פרופסור בועז רפאלי. תודה רבה.